הזהות שלך. מה הכי חשוב לך בזהות שלך? מה זה אומר? זהות, כמו ישראליות, יהדות, עדה שלך, לא יודע. הכל. הכל? הכל. מה הכי... הכי חשוב זה כן. הזהות שלי. איזה זהות? זהות של יהדות. ישראלית, בטוח. אני באתי לארץ בשביל להיות ישראלית. אוקיי. הזהות שלך, מה הכי חשוב? ישראליות, יהדות, עדה שלך, להיות בן אדם, מה הכי חשוב? ישראליות הכי חשוב? ואז מה? אז מה עוד? יהדות, עדה שלך, יהדות, עדה, הכל חשוב. הכל חשוב, אבל מה הכי חשוב? זה ישראליות. כן? אוקיי, איזה דת אתה? רק שאני אדע. אני ימני. ימן. הזהות שלך, מה הכי חשוב לך בזהות שלך? מה זאת אומרת בזהות שלי? עד עכשיו נתתי אפשרויות, ישראל, יהודייה, העדה שלך, בן אדם. בן אדם. חשוב לי להיות בן אדם. אני מחנכת את הילדים שלי שהם חיילים היום להתייחס לאנשים כבני אדם. גם אם הם נמצאים בשטחים, לא כל אחד מחבל, הם צריכים להבין שזה בני אדם. וככה אני מחנכת ככה אני מתנהלת וככה אני מקבלת את העולם. אני שופטת בן אדם על פי ההתנהגות שלו ולא על פי המוצא שלו או השיוך האתני שלו. אחרי בן אדם, מה הכי חשוב לך בזהות שלך? מבחינת עדות, ישראליות או כאלה, זה לא מעניין אותי. פשוט מעניין אותי שבן אדם יהיה בן אנוש, שיתייחס בצורה שוויונית לאנשים סביבו, פחות בצורה שיפוטית, שילמד לקבל את כולם. איך היית מדרג את הזהות שלך לפי חשיבות? מה זאת אומרת לדרג? כאילו מה, יש לך זהות, יש ישראלית, יהודית, מרוקאית אמרת, בן אדם, מה הכי חשוב לך בכל הדברים האלה? אני חשוב לי שאני יהודי. אוקיי, זה הכי חשוב? יהודי שומר תורה. אוקיי, ושנית? שנית שאני ישראלי. אוקיי, ומרוקאית זה... אני חצי מרוקאי, חצי גרוזיני. אוקיי, וזה חשוב גם, אבל זה פחות חשוב מהשאר? פחות חשוב מהיהודי וישראלי? האמת שלא מתייחסים לזה כל כך. זה סתם כאילו דרך אגב. איך, לפי הסדר, מה הזהות שלכם? בתור אנשים פרטיים, כאילו, יש ישראלים, יהודים, אז עדה שלכם, משהו אחר? קודם כל אנחנו יהודים, וזה מה שמייחד אותנו, ואז ישראלים. לא, אוקיי, כאילו את בתור בן אדם ספציפי. אני יהודייה לגמרי. אוקיי, ואז? ואז ישראלית. ואז? בסוף מרוקאית. זה מה שמייחד, הכי פחות, כולנו צברים. אוקיי. אתה מסכים? כן, אני גם יהודי, ואז אחר כך אנחנו ישראלים לכל דבר ועניין. וגם אחר כך אנחנו, כמובן, אני תימני, אז אנחנו, העדה מתחלקת במדינה. וכמובן, צברים. איזה עוד זהות ששכחתי? לא. בני אדם אולי? בני אדם זה, אני חושב שכולם צריכים להיות. זה קודם כל, לפני שמה שאתה לא תהיה יהודי, ערבי, מוסלמי, קודם כל תהיה בן אדם. תאהב אחד את השני, אחר כך אתה כבר יכול לקחת את זה למקומות יותר עדתיים או זהותיים. מדברים על זהויות, כאילו זהות. איך אתה, מה הזהות הכי חשוב, איך הזהות שלך, מה הכי חשוב לך? בזהות שלי? כן, בזהות שלך. יהדות, ישראליות, העדה שלך. ישראליות, בוא נגיד ככה. אז תן לי כאילו לפי הסדר. אני אומר, מה כאילו במדינה או מבחינתי כאילו? מבחינתך, כן. מבחינתי? שאתה יודע... איך אתה, כן, מזהה. איך אני מזהה? רגע. טוב, ישראלי אמרת הכי... ישראלי, ברור, שאתה יודע, להיות פטריוטי, להיות... לא, בסדר, זה מספיק. יהדות, איפה זה? משהו באמצע. איזה עדה אתה? מרוקאי. העדה המרוקאית, איפה זה? יותר מיהדות? פחות? לא, פחות. לא אוקיי. ממש... היום זה לא כמו שהיה פעם לדעתי, לפחות איפה שאני גר. אוקיי.
איך את מגדירה הזהות שלך? ישראלית, יהודית, העדה שלך, בן אדם, מה הכי חשוב? אני ישראלית, מסורתית. מסורתית. אוקיי, אז יהדות זה כאילו שנית. כן, אני אוקיי. מאמינה, אישה מאמינה, מסורתית, לא דתייה, אבל מסורתית. אוקיי. המסורת חשובה. העדה חשובה? העדה לא חשובה לי, כולם שווים בשבילי. אני אשת ציבור, אני צלמת, ואני מצלמת את כולם וכולם שווים בעיניי. הזהות שלך, מה הכי חשוב לך בזהות? הזהות היהודית שלי. זה באמת? לא בגלל ששאלתי על הכיפה? לא, לא, אוקיי. ממש לא. כי נגיד הכיפה דווקא מעידה על מה שאתה שואל. מה? הכיפה מעידה על מה שאתה שואל. מעידה? מעידה, עדות. עדות. ישראליות, יהדות, העדה שלך, איזה עדה אתה? אני ישראלי. לא, אבל כאילו מהעוף המרוקאי? אוקיי, מרוקו, או בן אדם. מה הכי דומיננטי? קודם כל בן אדם, כי גם היהדות מחשיבה קודם כל את האדם. אוקיי. אחרי זה יהדות. אוקיי, אחרי זה אתה חובש ישראליות. כיפה, בואו נראה, כן, נכון. כן. כן, ואז יהדות, אני ואז יהדות, ואז ישראליות. במרוקאי? והשורשים כמובן, אבל השורשים זה יותר היסטוריה, אתה יודע, לא משהו גם שקשור אליי באופן אישי. יותר להורים. עוד משהו? How would you rank your identity in importance? What's the most important part of your identity? My most important part of my identity, I think it's my personality, the things that I like to do, my hobbies. Like I really like to hike and go like mountaineering. So I play the saxophone. All the things that I really like to do. That's like the most important stuff of my identity. My choices, things Okay, like that. so but most of the people I kind of gave the choices of Israeli, Okay. Jewish, your edot. Which in those would be your most the highest one? Israeli. Like my parents raised me not to judge people by their adot or stuff like that. Everyone is Israeli now. We were all raised here, born here. Most of us, we were all Israeli. There's Okay. no like adot anymore. Like I don't think there's supposed to be adot anymore. Okay, and then the next one would be Jewish or edot. Like you told me you're part Tunisian, Libyan, and Yeah. Turkish. But is Jewish more important than those, or I what's the think next Jewish one? is more important than those. Yeah, I'll just run into another Jewish person out of Israel. I won't talk to him on which adot is he like from. Okay. I'll talk to him about his Judaism and about if he celebrates like I don't know, Passover or stuff like that. Okay. So let's say you're traveling and you meet Yeah. someone who's Muslim, who's Tunisian or Turkish. Okay. Do you feel a connection also? I feel a small connection, but it's like mainly because my parents and my grandparents didn't like raise me about that. I don't have many traditions like Tunisian traditions. I have Israeli traditions. How do you rank your identity as here? What's most important to you in your identity? I think my potential of socializing and making connections and going forward. Okay, no, but your identity in terms of things like being Israeli or Jewish or your ethnic background, what is the most important to you? Most important to me in that sense is the sense of community, because I feel like, at least in my community, the fact that I'm not religious doesn't affect like my Jewish community. Like I feel Jewish without being religious. Okay. So that's really important to me personally. Okay, but to fit into the others, because everyone answered this differently, Israeli, Jewish, you told me already your Eda, your ethnic identity, is half Polish, half Ukrainian. Yes. Which of those is the most important? Oh, I feel like the Ukrainian. Yeah? Yeah. Okay, why? It's just more prominent in my house. Okay, did you move here? When did No, you? I was born here. You were but born my here. sister moved here. Okay. And your parents were born here or not? My parents were not. They're not here. But it's important in your household, Ukrainianness is important. Yeah. Interesting. Give me an example of that. Well, it's kind of interpreted
Well, it's depicted like in our lifestyle. The music that is played in the house, it's like Russian MTV, or the foods that we eat. I feel like in that sense. Do you feel more Ukrainian than Israeli? Like, would you move to the Ukraine? I feel more Israeli than like my Ethnicity. Yeah, I feel more Israeli, but I do feel a connection to my origins. The most helpful thing you can do for the Ask Project is to come here, visit, rent a car, and we'll go ask questions together. You can ask any question you want. I'd love to have you come. Just send me an email at the Gmail at the end of this video.